שלום שלום לתת אלוף במילואים אילן פז, שלום שלום. שלום. בתוך מסע יציאה לאור של הסיפור שלך, של פרקי הספר המצולמים, בתוך מסע הכתיבה, אם היית שם כותרת לחוויה האישית שלך כמי שפעל, פיקד, ניהל בשטחים, גם מהצד האזרחי, גם מהצד הלוחם, מה הכותרת שהיית שם לעשייה הזאת? זה לא העשייה שלי, אבל דרך העשייה, דרך המעורבות שלי בעשר השנים האחרונות שלי בשירות, בעיקר בשלושת השנים האחרונות כראש המינהל האזרחי, אבל גם בתור מח"ט פעמיים, וגם ב-15 השנים שעברו מאז, ואני עדיין הרי עוסק בנושא הזה, אני הייתי מגדיר את המציאות השלטונית של ישראל מאז הכיבוש ב-67 ועד ימינו, וככל שעובר הזמן יותר ויותר, כהונאה הגדולה ביותר בתולדות מדינת ישראל. ההונאה העצמית. ההונאה העצמית הגדולה ביותר בתולדות מדינת ישראל. למה? על מה זה יושב? זה יושב על זה שא', המדינה לא החליטה מה היא רוצה. היא רוצה להחיל ריבונות על השטחים? היא לא רוצה להחיל ריבונות על השטחים? היא רוצה פתרון של שתי מדינות? יש שם העם, יש שם כמעט שלושה מיליון אנשים רק ביהודה ושומרון, אני לא מדבר על עזה. מה אנחנו רוצים? לאן אנחנו שואפים? לבלוע אותם ושיהיו במדינת ישראל? עם האוכלוסייה, ללא האוכלוסייה, עם האוכלוסייה, ללא שוויון זכויות. לאן אנחנו רוצים? לא החלטנו. פעם עולה ראש ממשלה ואומר, אני מאמין בפתרון שתי המדינות, ביבי בנאום בר אילן. פעם עולה רבין וחותם על הסכם אוסלו, הסכם זמני ל5 שנים, בסופו יהיה הסכם שלום עם הפלסטינאים והיפרדות. שרון בתקופת האינטיפאדה השנייה, לקראת חומת מגן, אחרי חומת מגן, אומר אין אוסלו יותר. ביבי בשנה, שנתיים האחרונות, אנחנו שומעים ממנו שאומר, הורדתי את הסוגיה הפלסטינאית מהשולחן. מה אנחנו רוצים שם? לאן אנחנו מכוונים? לא אומר פתרון שימומש בשנה הבאה. עוד 5 שנים, 10, 15, 30, 50. לאן אנחנו רוצים להביא את זה? אנחנו לא יודעים. כשאנחנו לא יודעים מה המטרה, מי יוכל לנווט אותנו אליה? הטיעון הזה בא ואומר, עכשיו, רגע. יש וקום. אין הולכים בלי מצפן, ואתה איש שניווטת בכל כך הרבה ימים, עמקים, שדות ותלמים. מצפן ומפה זה קריטי. אתה אומר, אין מפה. אבל מי פה ועד להונאה? אין מפה ואין מטרה. וכשאין מטרה, אמר את זה פעם עמי, שציטט מישהו אחר כמובן, ואומר, כשהקפטן לא יודע לאן הוא רוצה להגיע, אף רוח לא תוכל להביא אותו לשם. עכשיו, זה רק השלב הראשון, זה המסד. מעליו, מכיוון שאין מטרה, אנחנו לא יודעים מה יש, מתחיל משחקי הכוחות הפוליטיים הפנימיים, שאתה מתנחלים, יש את הצבא, יש את אלה שתומכים בהיפרדות, כל אחד מושך לכיוון שלו, ותלוי באיזה ממשלה אנחנו מדברים, וכל אחד במסגרת המשרד שלו מושך לכיוון שלו, ומתחילים לעשות צעדים בשטח, שלפעמים הם תואמים מטרה של שר זה או אחר, או אפילו ממשלה זו או אחרת, שלא אומרת את מה שהיא רוצה לעשות, וכיוון שהיא לא אומרת, אז יש בעיה משפטית, בעיה חוקית לעשות חלק מהצעדים, ואז מתחיל להיות נוהג של מה שמעל השולחן ומה שמתחת לשולחן. לא הכל אפשר להגיד, כי לא הכל חוקי, כי יש חקיקה בינלאומית, ויש נוהלים, ויש מה שמקובל במדינות העולם. אז מתקבע איזשהו מהלך שהמדינאים נזהרים בלשונם, אבל הם מעבירים את המסרים לאנשים שאמונים על הפעלת הכוח, צבא בעיקר, מינהל אזרחי,
משרד הביטחון וכן הלאה, והם אמורים להבין לבד את מה שהפוליטיקאים מתכוונים, לא יכולים להגיד כי זה לא חוקי, ומעבירים את את מלאכת העשייה וההבנה איך איך לבצע, איך לממש, לידי מפקדי הצבא. גם אליך. מה? גם אליך. גם אליי. והם, כל אחד צריך, כשהוא נכנס לתפקיד, לקבל החלטה. אני עושה מה שאני מבין שרוצים ממני, או מה שאומרים לי בצורה מפורשת, או מה שאומר החוק. וזה לא בהכרח אותו דבר. וזה בהחלט לא, לא אותו דבר. אז אתה אומר הונאה, הוא הונאה עצמית, שיש מקומות שבהם אתה נדרשת, התבקשת, פקדו עליך לבצע מדיניות שעומדת בניגוד לחוק, בניגוד להחלטות הממשלה, בניגוד לחוק הבינלאומי. זו הכוונה? בהחלט. תן לי דוגמה אחת שאפשר יהיה להיחס בה. אני סתם, רק כדוגמה, אני אתן את הדוגמה של הדוח של טליה ססון. בדוח של טליה ססון היא כמובן, איך שהתחילה את העבודה שלה, נפגשה איתי לשיחה, ואחרי כן הייתה אמורה, ועשתה את זה באמת, להתבסס על המינהל האזרחי בנתונים שהיא מקבלת. ואני קבעתי את הפגישה. ביום הפגישה, לפני הפגישה כמובן, נקבע לי פגישה עם המפקד שלי, מתאם הפעולות בשטחים, לא, לא, לא חשוב שמו כרגע. נכנסתי לפגישה, דיברנו על כמה נושאים, בדרך כלל פגישות כאלה הם לא בארבע עיניים, יושב גם הרלה שלו, בסוף הרלה שלו התבקש להשאיר אותנו בארבע עיניים, גם זה מקובל לפעמים, דברים אישיים וכן הלאה. ואז אני נשאל, תגיד, מה קורה? יש לך פגישה עם טליה ססון? אני אומר לו, כן. מינוי של? מינוי של ראש הממשלה, כמובן. אני אומר לו, כן. ומה אתה הולך להגיד לה? אני הולך להגיד לה הכל. אני הולך להורות גם את אנשיי במנהל האזרחי, לשתף איתה פעולה בצורה מלאה, לפתוח בפניה את כל המשרדים ואת כל הנתונים, ומה שהיא תרצה, היא תקבל. והוא מתחיל לנוע בחוסר נוחות, וככה, אתה רואה שהוא לא חי עם זה בשלום. מה הוא אומר? הוא אומר, תשמע, יש הבדל בין לענות לשאלות, ובין לנדב מידע, ובסוף אני אומר לו, תשמע, המפקד, טליה ססון מונתה על ידי ראש הממשלה, והתקבל ממני את כל החומר, כתשובה לשאלות וכדחיפה ממני, התקבל ממני את כל החומר ללא יוצא מן הכלל, כי זה ראש הממשלה, מה אתה רוצה שאני אעשה? שאני אסתיר? ובזה נגמרה הפגישה, והלכתי באמת לפגישה עם טליה ססון, והתחיל שיתוף פעולה. מה הוא ענה לך אבל על ההתרסה הזאת? מה יש לענות? מה הוא ענה? הוא לא ענה. כלום. אבל ראית בשפת הגוף ובארשת הפנים ובמבט העיניים ש... שהוא מאוד לא מרוצה. מאוד לא. כי היה צורך להסתיר מבחינתו? תשמע, שוב פעם אני אומר, הגופים, גופי הביצוע, מעצם זה שאין מעליהם דירקטיבה ברורה, ואם יש היא משתנה כל החלפת ממשלה, ואצלנו זה קורה הרבה, הם מבינים בעצמם מה לעשות. ולפעמים זה בעייתי. ויש לזה עוד גופים תורמים. יש גופים שהם לא שקופים, שהם פועלים בשטחים, אף אחד לא מבקר אותם, לא מבקר המדינה, לא הכנסת. למשל? החטיבה להתיישבות של ההסתדרות הציונית, לדוגמה. גוף לא מבוקר, שכל שנה תבדוק עם איזה תקציב הוא מתחיל, איזה תקציב מאושר לו. ועם איזה תקציב הוא גומר את השנה, בכל מיני העברות כספים שאף אחד לא יודע עליהם, אף אחד לא מבקר את הפעילות שלו, תקרא בדוח טליה ססון, תגלה שהגוף הזה זה הגוף המרכזי, בשנים שמקימים, שהקימו אז, בתקופת טרום טליה ססון, מאחזים בלתי חוקיים, זה הגוף המרכזי שתומך ומקים מאחזים בלתי חוקיים. שהכסף מגיע מהיכן בעצם? מהממשלה. זאת אומרת, כספי משלם המיסים בוודאי. בישראל, מממן את אותה חטיבה, והיא קונה בסופו של דבר אדמות
מקימה יישובים? לא, החטיבה להתיישבות לא קונה אדמות, היא מקבלת הקצאה של אדמות לצורך השמירה עליהם, אדמות מדינה. ובפועל היא עושה מה שהיא רוצה שם. צריך לקנות בטון, מבנים יבילים, להביא בנאים, להקים את היישובים, כל זה קורה. עכשיו, כשאתה נמצא כקצין בכיר, רואה את זה גם כאלוף משנה, רואה את זה גם כתת אלוף שמשרת בשטחים, מה בעצם אתה מבין? איך התנועה הזאת הכספית נעשית בדיוק? איך זה ממומן? איזה כסות יש לזה? לא בטוח שהבנתי את השאלה. אני מבין שאני צריך, אני אתן לך את זה כדוגמה. כשאני התחלתי חפיפה לתפקיד ראש המנהל האזרחי, ביום הראשון של החפיפה עם קודמי, תת אלוף פופי דוב צדקה, הוא אמר לי, תשמע, אתה קודם כל צריך להחליט איפה אתה נמצא. אתה תתקל כמעט בכל שאלה, בכל סוגיה שתדון בה, בשאלה אצלך פנימה, האם לפעול כפי שאתה מבין שמצפים ממך, אבל זה לפעמים לא חוקי, או על פי החוק. זה לא עובד ביחד. אני אקח אותך לפרקטיקה. רק שנייה. אני, כשהבנתי וכשנתקלתי בהתלבטויות האלה בתחילת התפקיד, ביקשתי פגישה עם המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, והצגתי בפניו את הדילמה הזאת, כדי, לא בגלל, לא חשבתי שהוא יגיד לי, תפעל על פי מה שמצפים ממך, רציתי לקבל את זה בצורה ברורה מהאינסטנציה הגבוהה ביותר שעוסקת בענייני חוק במדינה, ואמר לי, אין לך התלבטות בכלל, זה לא שאלה שאתה יכול לעסוק בה בכלל. זה הכוונה, להתלבט אם לממש את החוק או את התורה שבעל פה ברמיזות, בהרמת לא, קבע? לא, תורה, לא יודע אם תורה שבעל פה, אלא להבין מה מצפים ממך. אתן לך עוד דוגמה. אז הוא אמר לך, אל תתלבט אלא? רק על פי החוק. רק על פי החוק. בוודאי. מה יכול להגיד? אני מניח שהוא לא אהב את הפגישה הזאת. כי לא כל דבר שנכון רוצים להגיד. אני רוצה לקחת אותך ברשותך, ויש עשרות דוגמאות, שנדוג ביחד דוגמה אחת, אפרופו הזכרת את החטיבה להתיישבות, את הבנייה הלא חוקית שקורית בשטחים, ואתה אומר, העונה העצמית הגדולה ביותר בתולדות מדינת ישראל, אז כשאתה אומר את התובנה הזאת, תן לי דוגמה, פתאום מתקשרים אליך ואומרים לך, תקשיב, יש פה איזה קרוון שנמצא, או איזה מבנה יביל שהגיע, בוא נספר או את איזה... את סיפור מגרון. סיפור שהתחיל כשהייתי מחת בנימין, תקופה עם הרבה מאוד פיגועים, מגיע אליי ראש המועצה פנחס ולרשטיין ואומר לי, תשמע, בציר שבין בית אל לכיוון צומת אדם, אין קליטה של פלאפון, זה היה בשנים, זה היה, אני מדבר איתך על שנות ה-2000, לא כל הארץ מכוסה ב-100% ברשת של קליטה סלולרית. אין שם קליטה, בן אדם עובר פיגוע בשטח הזה, הוא אפילו לא יכול להזיק עזרה. אני רוצה שתאשר לי להקים אנטנת פלאפון בגבעה, שם באמצע הדרך בין צומת אדם לבית אל. אני אישרתי לו. לא חוקי, דרך אגב. אישרתי לו אבל. איפה חוסר החוקיות בזה? צריך לעשות תהליך סטטוטורי, לבדוק, לאתר אדמת מדינה, לאשר בנייה של זה בוועדת התכנון העליונה, ואז לתת לחברה לעשות את זה. אני אישרתי לו את זה. והם הקימו באמת אנטנת פלאפון שם. טלפון, סלקון, אני כבר לא זוכר. לימים הסתבר לי דרך אגב שזאת הייתה אנטנת דמה. אבל לא ידעתי את זה אז. הקימו אנטנת תקשורת סלולרית. כמה חודשים אחרי זה הסתבר לי שבמינהל האזרחי אישרו לחבר אותה לחשמל, חשמל קבוע, עם עמודי חשמל והכל. את האנטנה הזאת, האנטנה הזאת הייתה כאילו תירוץ לחבר את הגבעה הזאת,
שעליה הוקמה מגרון אחרי כן, לחשמל, של חברת חשמל בחיבור חוקי דרך אגב. בהמשך, בא אליי אותו פנחס ולרשטיין, שהיה ראש המועצה בגזרה שאני הייתי אחראי אליה, היו לנו יחסי עבודה ענפים. הוא אומר לי, תשמע, האנטנה הזאת כל הזמן פוגעים לנו בה, אני רוצה שתאשר לי להציב שם שומר על רכב. אפילו לא בוטקה, אני מבטיח לך שומר על רכב. הוא ישמור בלילות על האנטנה הזאת, אף אחד לא יוכל לפגוע בה, זה בנפשנו, עוברים שם פיגועים. והוא אומר, אני מתחייב לך, בהן צדקי, שלא יוקם שם המאחז. במילים האלה. כי הוא אומר, זה מנדב את ההתחייבות הזאת, כי שאלת... לא, אני לא זוכר, כי יכול להיות, אמרתי, אני מכיר אתכם, זה הצעד הראשון למאחז. השארתי לו, על רכב. בהמשך הרכב הזה הפך לבוטקה, ואז יום אחד אני מקבל דיווח מהחמל שלי, אני הייתי באמצע המבצע, ואני מקבל דיווח שהחיילים של החטיבה עצרו 4 משאיות, 4 סמי-טריילרים, עם 4 קרוונים על הגבעה הזאת. צמוד לאנטנת דמה. מכיוון שאני הייתי במבצע, שלחתי את הסמח"ט שלי לטפל בעסק הזה, הוא הלך לשם ועצר את הרכבים. אמרתי לו, תחרים אותם, תביא אותם לחטיבה. עם המגורנים, הם היו עדיין על המסעיות. ואז פנחס ולרשטיין הגיע, התפתח עימות ביניהם, לא חשוב, זה לא העניין. אז אני הרמתי טלפון לראש המנהל האזרחי, כדי לוודא שאני צודק ולא משהו... פשוט שאני לא מודע אליו, ושאלתי אותו אם המקום הזה חוקי. אמר לי, תשמע, זה לא חוקי, אבל אתה לא יכול לפנות אותו. ובזה נגמר העניין. אני לא ישנתי עם זה טוב. אחרי כמה ימים הלכתי, נפגשתי עם ראש המנהל האזרחי, ושאלתי לו, תגיד, מה זה הסיפור הזה? מה זה? אם זה לא חוקי, אתה מונע ממני לפנות אותו, מה העניין? הוא אומר, תשמע, לפני כמה ימים, עכשיו כמה שבועות, לא משנה, לא זוכר כבר, בא אליי זמביש. מבחירי המתנחלים. זאב חבר, מנכ״ל אמנה, שזה הגוף שמקים את המאחזים, את היישובים החדשים וכן הלאה. הגוף המיישב, נקרא. הוא אומר, בא אליי זמביש, שהוא היה איתו ביחסים טובים. מוציא מהכיס מפית של בית קפה. ואומר לי, תשמע, אתמול ישבתי עם ראש הממשלה שרון, והנה הוא אישר לי להקים פה מאחז. זאת אומרת, ממש שם נקודה על המפית. צייר סרטוט כזה של השטח על מפית של הבית קפה, ואומר, כאן תקימו מאחז. וראש המנהל האזרחי אמר, בסדר, האמין לו, אני בטוח שזה סיפור נכון דרך אגב. וואו. אני ניסיתי בהמשך כמחת לפנות את המאחז הזה, צברתי כוחות, פקודת מבצע והכל, ברגע האחרון קיבלתי כמה פעמים הוראה ישירות ממשרד הביטחון להפסיק ולא לפנות. בהמשך, כתוצאה ממעורבות של בג"ץ, המאחז הזה פונה. אבל הוקמו לו ילדים. אבל הוקמו לו, במקומו הוקמו עוד שני יישובים חדשים, הפעם בהחלטת ממשלה. אז הנה דוגמה, איך הדברים מתנהלים. הכל על מפית. זה, תאמין לי ראש הממשלה אמר, תאמין לי ראש הממשלה מסכים, תאמין לי ראש הממשלה רוצה בזה. התובנה שלך מתוך הפרק הזה בעצם אומרת מה? התובנה שלי היא שאני מצפה ממדינה שתחליט על גורלה. אז זה לא איזו סוגיה משנית שאפשר לתת לה להתפתח ולראות, אוקיי, לא נחליט עכשיו, נחליט בעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה, בעוד 30 שנה. הסוגיה הפלסטינית היא סוגיה מרכזית בחייה ובעתידה של מדינת ישראל. אני מצפה מממשלה שתחליט מה היא רוצה. אני שמאלני בדעותיי, מה הקשר? שתחליט שהיא מחליטה להכיל ריבונות על השטחים ולתת אזרחות ל3 מיליון התושבים הפלסטינים שגרים שם. זכותה.
שתעשה את זה. אנחנו, אנשי הביצוע, מפקדי המנגנוני הביצוע של הממשלה בשטחים, מנהל אזרחי, צבא, פיקוד מרכז, כל... נעשה בהתאם. נקבל פקודות ברורות, חוקיות על פי, לפחות על פי עמדותיה של הממשלה, שתגיד מה היא רוצה. שיהיה בעוד 30 שנה, בעוד 50 שנה, שאולי אפילו לא נצליח לעשות את זה, אבל שנדע לאן אנחנו מכוונים. לא כל פעם להחליט משהו אחר, וכל אחד יחליט לפי התפקיד הזמני שלו כשר ביטחון, שר אוצר, שר מנהל אזרחי, אני לא יודע מה, יעשה לבד, ומה שלא תואם את עמדות הממשלה, שיעשה מתחת לשולחן. זה מה שקורה היום. תת אלוף במילואים אילן פז, עם המסר הכל כך נכבד הזה על פרצופה של המדינה הזאת, כמה זמן מחכים להגדרה של ה-Mission Statement? 56 שנים, לא? אם אנחנו מנהלים את המפגש הזה גם בעוד בבריאות, 56 שנים, ההימור שלך היום יהיה, תהיה מפת דרכים אז, לפני? תהיה מפת דרכים שהשטח יקבע, לא מקבלה מההחלטות. כי מתישהו העסק הזה יהפוך המציאות בחלקה העבריינית, בחלקה סתם רשלנית, תקבע את העתיד ולא מקבלי החלטות. הגיע הזמן שמקבלי ההחלטות יחליטו מה הם רוצים. אילן פז, תודה רבה לך.